מועדים לשמחה לכולם, יצאנו לקמפינג כל המשפחה ולא שכחנו לקחת איתנו את ארבעת המינים. ורציתי באמת לשאול אתכם לגבי ארבעת המינים. מה זה המצווה המוזרה הזאת? הרי אם היינו רואים ביום רגיל אדם מנענע כמה ענפים לכל הכיוונים, היינו שוקלים ברצינות לקחת אותו לאבחון פסיכיאטרי. אז ברור שהמצווה המוזרה והיפהפייה הזאת באה לסמל משהו, השאלה מה? כבר מהגן אנחנו מכירים את זה שהמינים השונים מייצגים חלקים שונים בעם ישראל, והמצווה היא לאגד את כולם יחד. זה מדרש יפהפה, אבל נראה שהכוונה המקורית של המצווה דווקא קשורה למשהו אחר. ארבעת המינים מייצגים את עולם הצומח של ארץ ישראל. ולמה נבחרו דווקא המינים האלה? הנה רעיון יפה ששמעתי מנתנאל אלינסון. כל מין מייצג אזור גיאוגרפי אחר של הארץ. הלולב של עץ הדקל גדל במדבר. ההדס עם העלים הצפופים שלו הוא חלק מהחורש הארץ ישראלי שגדל בעיקר בערים. הערבה גדלה על גדות הנחלים, והאתרוג כמייצג פירות ההדר גדל בעיקר באזור השפלה. כך שאנחנו מחזיקים ביד בעצם מפה מגולגלת של ארץ ישראל, ובאים איתה לפני השם כסוג של תמצית שמחה בטוב של הארץ. כשחושבים על זה ככה, אז שתי המצוות העיקריות של החג, סוכה וארבעת המינים, הם כמו זוג הפכים משלימים. הסוכה מזמינה אותנו לחזור אל חוויית המדבר שבו יכולנו להישען רק על חסדי השם, וארבעת המינים מסמלים את חוויית ארץ ישראל, מזמינים אותנו לשמוח בטוב של הארץ ולחבר אותו לבורא עולם. והסוד הגדול של סוכות הוא שדווקא השילוב הזה בין שני ההפכים של הארעי והקבוע הוא המתכון למצווה הכי חשובה בחג, ושמחת בחגיך. אז חג שמח לכולם, שנזכה שיפתחו לנו העיניים ושנראה כמה טוב בעצם יש סביבנו, ושלעולם לא ניקח אותו כמובן מאליו.